עזרנו לאלפי פצועי מלחמה, חיילים ואזרחים. רכשנו עשרות מכוניות להסעת אנשים מוגבלים, וכמובן רכבי שירות שמחלקים ציוד רפואי מבית לבית. פתחנו 6 סניפים חדשים, 2 בצפון. הקמנו 2 מרכזי חמצן חירום בירושלים ובצפון. רכשנו במיליונים ציוד רפואי חדשני. הוספנו ציוד טכנולוגי שיקומי למרכזי השיקום שלנו. הקמנו מכבסה יהודית לטובת כל המפונים שהגיעו לירושלים. מאות מתנדבים חדשים הצטרפו למשפחת יד שרה. הבאנו לארץ תחנות אנרגיה וחמצן, שחלילה בזמן הלטה שהם יחזיקו את הבתים עם החמצן. הקמנו דירת אירוח חדשה בבאר שבע צמודה לבית חולים סורוקה. כל זה עשינו בעזרת השם בזכות אלפי מתנדבי יד שרה ב-127 סניפים. יד שרה, בחירום ובשגרה.